תקוע עם המנגינה הזאת כבר חודשים, ומה יהיה? בוקר מקסים. בוקר טוב, פילס, איזה מגונדרת? זה לכבודי? אל תצחיק אותי, שלא יזע לי איפור. בוקר טוב. אהלן, חברים. פילס. גברת מגודרת, זה לכבודי? סרט, אתה באמת חי בסרט. אז לכבוד מה? מישהו מתחתן? עוזב את הקן. יש היום בר מצווש לאחיין שלי דינגו הפלמינגו. מזל טוב. אז איפה האירוע? באולמי הנוצה הוורודה. זה רחוק. איך את מגיעה לשם? מה זאת אומרת? יפה. נראה לך? התסרוקת שלי תיארס לי עם העוף עד לשם. אז איך תגיד? יש לי טרמפ. טוב, בואי נחפש לדינגו מתנה יפה לבר מצווה. אני אלך להכין את עמדת האריזה. אין צורך, תודה רבה. המתנה שלי בדרך. בדרך לאן? בדרך לכאן. פיליס, את נשמעת קצת מבולבלת. בטוח שהכל בסדר? זו לא אני שמבולבלת. מי שמבולבל הוא... אויש, למה אני אף פעם לא יודעת לסתום את המקור הגדול שלי? את מוכנה להסביר לנו מה קורה כאן? מי מבולבל? יובל. יובל המבולבל? כן. מה כן? אני מביאה לדינגו הפלמינגו את יובל המבולבל לבר מצווש. באמת? איך הצלחת להשיג אותו? כתבתי לו מכתב. מר המבולבל יובל, שלום רב. שמי פיליס ואני גרה בחנות המתנות הקסומה. האחיין היקר שלי, דינגו הפלמינגו, חוגג בר מצווש. הוא המעריץ מספר אחד שלך, מכיר את כל השירים בעל פה, והתמונות שלך מקשטות את הקן שלו. אשמח אם תעזור לי להפתיע אותו בחגיגות. אין דבר בעולם שישמח אותו יותר. בר המצווה תתקיים באולמי הנוצה הוורודה ביום רביעי ב-4, מחכה לתשובתך ומחזיקה כנפיים שלך, פליסיה בת כנף. זה מכתב מאוד מרגש, פיליס, או פיליסיה, אבל מי אמר לך שהוא יבוא? הוא. מה? הוא אמר לי שהוא יבוא, הוא שלח לי מכתב. ומה הוא כתב במכתב? כן, מה הוא בדיוק בדיוק כתב? היי פיליסיה בת כנף, אני אבוא, שלח באהבה יובל המבולבל. טוב, זה לא משתמע לשתי פנים. הוא אמר מתי הוא יבוא. הוא צריך להגיע בכל רגע. אז אני אלך לארוז, יש לי המון עבודה. כן, ואני צריך לסדר מלאי חדש שהגיע. ואני חוזר למנגינה הזאת שאני לא מצליח למצוא את המילים. מה השעה? עכשיו כבר 3. אוי ואבוי, הבר מצווה מתחילה עוד שעה ויובל עדיין לא פה. אני יודע, אני יושב כבר שעות על אותה מנגינה, ואני עדיין לא הצלחתי למצוא את המילים. פיליס, מה את עושה פה? לא היית אמורה לנסוע עם יובל לבר מצווה? כן, אני שם עכשיו, את לא רואה? פיליסיה, למה את עדיין כאן? תכף כבר מגישים מנה ראשונה בבר מצווה. יובל מתעכב, סבלנות. פיליס, הייתי מכין את עצמי לאפשרות שהוא בא במסוק, ויקח לנו רק כמה דקות להגיע לאולמי הנוצה. לא, לא, לאפשרות שהוא תקוע בפקקים, איילון אסון עכשיו. לא, פיליס, לאפשרות ש... דבר אל הכנף, לא רוצה לשמוע רמי. אין לכם סבלנות, הוא אמר שהוא יבוא, אז הוא יבוא. פיליס, מצטער להיות זה שאומר לך את זה ככה, אבל תשמעי לי, אני יודע מה אני אומר. יובל המבולבל כבר לא יגיע. שלום ילדים, הגעתי! בוקר טוב, שנה טובה, חג שמח, בתאבון לכולם, בדש לגרביים. אתם רואים? אמרתי לכם שהוא יבוא. סבלנות, סבלנות, סבלנות. יובל, ברוך הבא. תודה רבה לך, רמי, איזה חבר יקר. אנחנו הולכים גם לאותו ספר. וואו, איזו חנות קסומה. אהלן יובל, אני פרח. שלום לך פרח, נשים אותך עם קרח. טוב. ואני סרט. שלום לך סרט, אתה בחור לתפארת. רגע אחד, אבל איפה הפלמינגו האהובה עליי? הנה אני. אני לא מאמין. פליסיה, את חייב להגיד שאת הרבה יותר ורודה ממה שאני דמיינתי. יובל, אנחנו חייבים לצאת לדרך.
אנחנו מאחרים. קדימה, קדימה. אז להתראות ודש לעגבניות. תמסרו דש, דש לדינגו מכולנו. יו, אני לא רגילה להיות בחנות בלי פיליס. פתאום יש כאן שקט. אוי, לא! מה קרה? אני חושב שבמקום דלק נילאתי את האוטו במיץ סברס. מבולבל. אני נראית כמו עורב שחור, לא כמו פלמינגו. איך הגיע ככה לבר מצווה? אל תדאגי, פליסיה, אני אתקן את הכל. אבל אין לנו זמן. פיליס, תדאגי, יובל יתקן את התקלה. יובל הוא מבולבל, הוא לא מכונאי רכב. פליסיה, אני אומר לך, אני מיד משתלט על הכל, ואנחנו נצא לדרך, הכל בסדר. טוב, בוא נראה מה יש לנו כאן. אוקיי, מפתח שוודי. מפתח שוודי. מפתח שוודי. מפתח שוודי. יורגן. מברג נורווגי! מברג נורווגי! מברג נורווגי! מברג נורווגי! פטיש אפריקאי! פטיש אפריקאי! פטיש אפריקאי! פטיש אפריקאי! זומבה גומבה! זומבה גומבה! נו, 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 אני תכף תולשת את הנוצות. פיליס. את זוכרת שלימדת אותנו להתאזר בסבלנות קודם? לא. אז עכשיו תתאזרי את בסבלנות. הלחץ הזה לא יעזור. כן, פיליס, תנשמי עמוק, יובל כמעט סיים. זהו, נראה לי שזה מוכן. טוב, אז אני מנסה להניע, תחזיקו אצבעות. 3, 4, ו... יש! יש! יובל, קבל פרח מפרח. או, תודה, פרח. טוב, יאללה, תהנו בבר מצווה, פיליס. ביי, ביי. חכו, חכו. מה קרה, פיליס? השתחרר איזה בורג במכונית? או שאולי לך? לא. רמי, פרח סרט, אתם חייבים לבוא איתי לבר מצווה. אני לא נוסעת בלעדיכם. שריקות שעומר אז לימדה אותי בזמן ההפסקות הדרקון שלי שקט הוא עומד להירדם גם מדרקונים יכול להיות ממש משעמם מתי כבר מגיעים? מתי כבר מגיעים? אל תהיו רעים ותחלישו את החיבור מתי כבר מגיעים? מתי כבר מגיעים? אתם לא מבינים אני מת משעמום הייתה בר מצווה מעולה. דינגו ממש שמח לראות אותך. תודה שבאת, יובל. באהבה. בהחלט חוויה חיובית. כן. ועכשיו, בחזרה לעבודה. פרח, בואי. ביי. היי,
רמי, מנגינה מאוד יפה. שוב תקוע, אה? כן, כן. תקוע כמעט כמו האוטו ההוא, אבל אתם יודעים מה? היום לימדתם אותי שסבלנות היא המפתח. לפעמים צריך פשוט לחכות. הרי כל דבר מגיע בזמנו, אני בטוח שגם המילים למנגינה הזאת יגיעו בדיוק כמו שהאוטו התניע לנו בסוף. ובינתיים, יובל, הבאתי לך מסבר שאתה כל כך אוהב. הרי את שלך שפכת למנוע. וואו, תודה רבה, פליסיה. לא היית צריכה. שטויות, זה מכל הלב. חודש הבא יש בריתה לאחיין שלי פילוס. תרשום ביומן. חסר קטשופ. תודה רבה לכם. להתראות. להתראות, יובל. להתראות.